שלום. אורות קוף בית שורה תשע. ואם נבוא לדייק יותר ולהגביל התחומים על פי הדרך היותר רגילה ביותם עומדים במערכה מקבלת, נאמר הרגש הלאומי והדעה האלוקית. כלומר אלה הם שני המחשבות, האידאות הראשיות שמעצבות את חיי האדם והכלל והאומה והעולם. לאומי, כלומר חברתי, כלומר יחס עם אנשים, ואלוקי, כלומר אמוני. אלה הם שתי אידאות שקובעות את כל החיים של האדם. עכשיו הוא בא לדייק יותר, רגש לאומי ודעה אלוקית. הדעה היא עליונה מהרגש. דעה זה הכרה עליונה. אבל העניינים החברתיים הלאומיים הם הרבה ניזונים מהרגש. מה זה רגש? זה מה שחודר לאדם, מה שאדם חי, מה שאדם מתחבר ומתקשר ומתלהב ומתאהב, זה הרגש. מה שהוא רוצה, הרגש הוא יותר נמוך מהשכל, אבל הוא יותר חודר מהשכל. אז על פי רוב, ככה צריך להיות, שהדעה היא אלוקית, יותר עליונה, יותר נשגבה, והרגש והצד הלאומי הוא רגש. כאן הוא כבר רומז לנו שהאידאה הלאומית צריכה לינוק מן האידאה האלוקית, כמו שהרגש יונק מן השכל. אז הרב כותב, הרגש זה השכל המתורגם לחיים. בסוף אורות הקודש כערך א', הוא אומר, הוא מביא דברי חז"ל המפורסמים, מסכת משהו, חולין דפסמה, הירח כתרגה על השמש. שני מלאכים, אמר הקדוש ברוך הוא לירח, מעתי את עצמי. זה משל, בין השאר, הוא אומר שם, ליחס בין השכל והרגש. הם שני המלאכים שמולכים על האדם, השכל והרגש. יש עוד כוחות, הרצון, הדמיון, אבל שני המלאכים, אחרים הם שרים. שני המלאכים זה השכל והרגש. והרבה פעמים יש התנגשות בין השכל לארץ. נכון. אני מקבל אורות הקודש.
התנגשות. אנחנו מכירים את זה. אי אפשר שמלאכים מכתר אחד מעטי את עצמו. הירח הוא מקבל אור מהשמש, אין לו אור עצמו. וככה צריך להיות שהרגש מצאתי עמוד ראשון ג' כרך כותרת מאורות השכל והרגש כתרוב הלבנה מתפרש יפה ברזי הנפש. אחד מהנמשלים זה רזי הנפש, רזי תורה שבנפש. מי עסק הרבה ברזי תורה שבנפש? אבל שם השכל המאור הגדול והרגש הקטן, שניהם עומדים במשקל אחד אבל שונים הם דרכיהם, ולפעמים רבות מאוד הסתירות שביניהם. אם ערכה, אם ערכם היה מכל צד שקול, הייתה הסתירה בחיים הרוחניים ומילא גם הגשים גדולה. לא היינו מוצאים ידים מרגלים. אי אפשר לשני מלאכים שהשתמשו בכתר אחד. הרגש כובד. הרגש יש לו טענות על השכל. אפשר לשכל להרחיב את עצמו עד כדי קבלת כל ההפכים. מה שאין כן ברגש. אני לא מעיד אביי, אני לא מעיד רב. מה אביי? אני לא מעיד הרב קוב, אני לא מעיד הרבי מסתנו. מה הבעיה? השכל מכניס את הכל. כמובן, השכל מעדיף את הרב על אביי, אבל אפשר להעדיף את הרב. מה הבעיה? דברים הפוכים אפשר להכניס בשכל. אבל הרגש זה לא ככה. או שאני אוהב אותך או שאני שונא אותך. ואם אני גם אוהב אותך וגם שונא אותך, אני סובל מרגשות מעורבים. אני מסתבך. אני לא, זה קורה, אני אוהב אותך, שונא אותך. אבל לגבי לימוד תורה, מה הבעיה? אני לומד דעה, לומד דעה הפוכה. אז רבה, מעניין, מרחיב. אין לו בעיות עם זה. הרגש לא בעיות. אז הוא בא בטענות עם השכל. השכל הוא כזה ניטרלי. הוא מהאום. אני לא מהאום. הוא מהרגש. אני נוקט עמדה. תראי, אני מתחתנת איתך, איתך, אבל היא גם אוהבת את השכינה. אתה יודע מה, תלך. מה יש? צריך רוחב, זה רוחב. מותר לומר, אשתי היא אישה טובה, וגם השכינה אישה טובה. שכל, אין ודאי. צריך להיות ישר. אבל אני אחלה לומר, אני אוהב אשתי, וגם אוהב השכינה. פעמים יותר אשתי, פעמים יותר השכינה. לך תגלגל אותו כל המדרגות. זה לא הולך ככה, הרגש. הרגש כובל. טוב, עצה אחת יש על זה, אומר הקדוש ברוך הוא. לכי ומעטי את עצמך. הרגש חייב להיות קטן מהשכל. לא יכולים יחד, יש סתירות. הביא ראש לשואלים. את תהי אחראית על דברים יותר נמוכים. השכל על דברים יותר נמוכים. יש מעלה לכאן ולכאן. כמו שאומרים בדיחה. אני ואשתי, אנחנו מתחלקים את ההחלטות. היא מחליטה מה יהיה בבית. ואני מחליטה איזה בית ספר ילמדו. איפה נגור? דברים קטנים.
אני מחליט מי יהיה ראש ממשלה, מה יעשו ארצות הברית, אני מחליט דברים כבדי משקל גדולים, אני מחליט דברים קטנים. אז הרגש הוא מחליט דברים קטנים. בחיי המעשה, החברה, החברה, זה הנושא שלנו. חיי המעשה, זה הנושא שלנו. האידאה הלאומית זה מוסבר בשורה 7, סגנון החיים הסדרניים של החברה. כלומר, איך לסדר את החברה? עשירים, עניים, מדינות, פרובינציות, מדינה לחוד, מלחמה, כן, לא. אז אם כן, הביא ראש השואלים, וכי המעשה, החברה, הנימוס. נימוס זה במובן הרחב, כלומר, החובות המוסריות בין אדם לחברו. מרחיב הכיפה, אבל למעלה, במקום העיונים העליונים, שם המאור הגדול מושל. מה זה עיונים עליונים? או, זה כתוב פה. סגנון המחשבה של הרעיון הרוחני. אבל הקובלנה הגדולה היא מאוד. יש באמת מהלכים לרגש בעליונים ועליוני עליונים. גם בעמקי השכל עצמו וטוהר משפטה. זה לא מדויק. הרגש גם יכול לטפס מאוד מאוד גבוה. בעיונים מיליונים מופשטים. זה לא נכון. כי אחרי שהשם מיעט את הירח, הירח לא היה שבע רצון. אמר הירח, אני דיברתי כהוגן, אז על זה אני נענשת. אני לא זוכר את הלשון בגמרא, משהו כזה. זה לא נכון לומר שהירח, שהרגש, לא יכול לטפס בדברים האלה. הוא יכול גם לטפס. גדול חכמי הרגש, רבי יהודה עבר, ספר הכוזרי. זה אחד מהאיגרות, הרב קוק מגדיר אותו. גדול חכמי הרגש. ותראו באילו נושאים ובדבר הרגש. אבל, זאת אומרת, יש שכל ברגש. הרגש הוא לא רק רגשי. יש בו שכל. אז זה לא... זה לא נכון להדיר לגמרי את הרגש מעולמות העליונים. מצד אחד זה נכון שהשכל צריך לשלוט. כמו שאנשים אומרים, אני לא מרגיש, אני כן מרגיש, אני מתחבר, אני מתחבר. ככה אי אפשר להגיד. אבל מצד שני, צריך להרגיש, צריך להתחבר. אבל בעניינים מעשיים אפשר לומר, אני מרגיש, אי אפשר לבנות את החברה רק על פי חוקים יבשים. יש מצוות צדקה, יש חסד, יש מסירות נפש. איך מגיע הרגש? מגיע עם הלידה, עם הנשמה של הבן אדם, או זה... תוצאה של שכל, זאת אומרת, מתוך מחשבה... אתה שואל מאיפה בא אדם לרגש? הוא נולד. הוא נולד עם רגש, הוא נולד עם שכל. הוא נולד עם רצון, הוא נולד עם דמיון. הוא נולד עם הרבה הרבה כוחות. יש אנשים שאין להם רגש. זה נכון. יש גם אנשים שאין להם שכל. האנשים, כל האנשים נולדים עם כל הכוחות. אבל מה התמהיל בין הכוחות?
זה משתנה בין אדם לאדם. וגם אדם יכול, ברצונו, לגדל כוח אחד, להקטין כוח אחר. אבל ודאי שכל אדם הוא נולד עם רגש. אם אין לו רגש בכלל, אז צריך טיפול וזרוע. אז הכוח השכלי שברגש נמצא הוא באושר ההתפרטות. הבנתם? כלומר, השכל מדבר גם על דברים כלליים, גם על דברים פרטיים. בדברים כלליים צריך שכל שבשכל, מופשטים. בדברים פרטיים שבשכל, הרגש יש לו כניסה. זה אכן, הקדוש ברוך הוא מיית את הלבנה, לפיכך הרבה את צבאותיה, הכוכבים. ביום לא רואים את הכוכבים. יש סנבור. בלילה רואים את הכוכבים. למעשה יש כוכבים גם ביום. ידוע. אבל יש סנבור. אז לא רואים. סנבור הכוונה. האטמוספירה. קרני השמש נכנסים באטמוספירה. באוויר יש אוויר. וזה עושה כחול. אז לא רואים כוכבים. השמש רואים כי הוא חזק. ובלילה אין סינבור של השמש. אז רואים את הכוכבים. אבל בשביל ימינו, ברוב המקומות לא רואים. בגלל... מה? בגלל האורות. אורות, מלא אורות ברחוב, בכל מקום. לא רואים כוכבים. תסתכלו. קוראים לזה זיהום האור. כתבתי על זה מאמר לפני שבוע, זיהום האור. לא רואים את הכוכבים. איך קוראים לזה? אובסרבטור, תחנות שמסתכלים בכוכבים, מצפי הכוכבים. הרבה יש מושבתים, לא רואים כלום. אז שולחים מצפי כוכבים על חללית מעל האטמוספירה. מעל האטמוספירה השמיים שחורים. גם ביום אתה רואה את השמש, השמיים שחורים. הכל מואר. זה כאילו יש לי תקרה שחורה, מה הבעיה? יש אור. זה מעל האטמוספירה. האטמוספירה, כמה זה? 12 קילומטר, 10 קילומטר. לא משנה, פה זה לא שיעור אסטרונומיה. רק אגב, הזכרנו. מיית את הלבנה, פיכך הרבה את צבאותיה. אבל בכל זאת, לקוי הוא העולם מפני ירידתו של הרגש ממרומי שמיו. אז אנחנו מבינים כי תרוג הירח, אבל אם אנחנו באים לסכם, אנחנו אומרים, השכל הוא שולט בעניינים העיוניים, המופשטים, הגדולים, והרגש שולט בעניינים המעשיים. וקצת הרגש שולט בעניינים מופשטים מעשיים. זה ההבדל בין איש ואישה. שאצל האיש השכל גובר על הרגש. אצל האישה הרגש גובר על השכל. זה לא אומר שיש לך יותר שכל מאשתך. זה אומר שיש לך יותר שכל מרגש. יכול להיות שיש לך שכל עשר,
רגש 9, ולשתך יש שכל 100, ורגש 200. אז יש לה יותר שכל ממך, אבל יש יותר רגש משכל. לכן, עיונים מופשטים, תיאורטיים, זה לא מעניין את אנשים. זה מעניין אותם דברים מעשיים. איך מסדרים את הבית וכו'. מה, אז הן לא לומדות? הן כן לומדות. מה הן לומדות? דברים שכליים מפורטים. מה צריך לברך על זה? כמה צריך לשלם פה? מה ריבונו שלם עושה פה או שם? איך קוראים עיונים רוחניים מופשטים? גמרא. זה עיונים מופשטים, הגמרא. סברה כזאת, סברה כזאת, שעות, ימים, שבועות, על סברות מופשטות. זה לא מעניין אותי. רוצה לדעת, אז מה בסוף חושבים? זה עניינים שכליים מפורטים. בזה יש מקום לרגש. אבל עיקר ממלכת הרגש זה בעולם המעשי. אי אפשר לחנך ילד עם שכל. האמא היא לא פסיכולוגית. היא לא צריכה להיות פסיכולוגית. היא לא פסיכולוגית. היא לא למדה פסיכולוגיה. אם לא למדת פסיכולוגיה, ואת לא למדת התפתחות הילד בלה בלה בלה, איך את יכולה לחנך? אני מרגישה עכשיו. נגמר הנושא. אם יש ילד שיש לו בעיה נפשית קשה, זה משהו אחר. אל תבוא ילד רגיל. לא צריך, אמא פסיכולוגית. לא צריך כל הספרים שכתבתי על חינוך. מיותרים. הספרים זה רק בשביל ילד בעייתי או אימא בעייתי. למה היא בעייתית? כי האימא שלה עשתה אותה בעייתית. והיא לא יודעת מה זה אימא. איך היא יכולה לדעת? אם אימא שלה הייתה רעה, אז יש אימא בעייתית וילד בעייתי. או שבלבלו לה במוח עם כל מיני תיאוריות שדופות קדים. אם לא, כל הספרים שלי מיותרים. חבל על הכסף לקנות לאשתך, היא לא צריכה את זה. זה סתם. חבל על הכסף. אם קנית, אתה יכול להחזיר. תחת ספר אחר במקום. תקבל את הכסף בחזרה. לא, אני קונה בשבילי. בשבילך זה משהו אחר. שאלה ספציפית על העניין של האיש והאישה. היום בנים לא רוצים ללמוד גמרא, בנות כן רוצים ללמוד גמרא. נכון, ידוע. זה כתוב בספר, 8 קבצים. לא ילבש. יש לא ילבש בבגדים. יש לא ילבש בהתנהגות, בצורת החשיבה. אז יש גבר נשים שרוצות להתנהג כמו גברים. רוצות מקצועות של גברים וכל הכל הכל. ועוד יותר חמור מזה הוא אומר, יש גברים שרוצים להתנהג כמו נשים. אז הם לא רוצים ללמוד גמרא. הם רוצים ציטוט אחד של הרב קוק, ציטוט אחד של ספר התניא, ציטוט אחד של רבי נחמן, וככה כמו פרפר הולכים מפרח לפרח. כותפים איזה מאמר פה, איזה מאמר שם. הדרך הזאת של לימוד לנשים זה בונה עולמות עליונים אדירים. של הגברים. אז זה נכון. הנשים רוצות להיות גברים, גברים נשים. נשים מתלבשות כמו גברים, עם הכנסיים, וזה. גברים מתלבשים כמו נשים, עם חולצה שקופה רחבה, מסתרקים כמו נשים
עם שיער גולש, גולו גולו. יש איפור לגברים, ערכת איפור, כדי להסתיר את הבליטות. הפנים, אנשים יש להם פנים הרכות עגולות, וגברים שחושות, אז נוסעים, אז זה איפור, מטורפים לגמרי. אז זה כתוב בסוגיה של דרכי האמורי, בלילה, הוא בשמו, היא בשמה. מחליפים שמות, יש לזה עינייה, וגם עריכות גדולה בספר, נמונת איתנו, של הרב צויטאו. שהאיש רוצה להתנהג כמו אישה, ואישה כמו איש. חצי משעמם, לא יודע מה. אז האישה היא קולטת דרך הרגש. את הילדים, את הבית, את הבעל, את הכל. העולם המעשי. אז אם כן, רגש לאומי, דעה אלוקית. דעה אלוקית, לומדים אמונה, לומדים תורה, קדושה. רגש לאומי. הציונות, זה היה רגש לאומי. זה לא היה כל כך שכלי. לא ידעו כל כך להסביר שכלית. למה צור ציונות? בשביל מה צור ציונות? יהודים כופרים. מה אכפת להם? אבל יש אנטישמיות. יש אנטישמיות. סל אמריקה. אין אנטישמיות. פוגרומים, קישינוב. ראו, אי אפשר לשאול ברוסיה. אפשר לסול אנגליה, אפשר לסול אמריקה. באמת רובם נסו לשם. 97.5% נסו אמריקה, 2.5% לארץ. אבל למה לארץ? לא ידעו לעצמי. כי זה ארצים. מה זה כי זה ארצים? למה זה ארצים? כתוב בתנ"ך. אתה מאמין בתנ"ך? פתאום. כמו שאחד אומר לשני, אתה איש דתי? אני? אני אתאיסט, תודה לאל. אתאיסט, תודה לאל. הבן הלך להרצאה של איזה נוצרי. הוא אמר לו, אבא שלו אתאיסט. תגיד, אתה מטורף? אתה הולך להרצאה של נוצרי שטוענים שיש שלושה אלים? ואנחנו אומרים שיש רק אחד ואנחנו לא מאמינים בו. מה זה כל זה? זה רגש. התאהבו באדמה הזאת. התאהבו לייבש את הביצות. כדי לייבש ביצות צריך באמת הרבה רגש. לעשות כבישים. לעבוד קשה. ועד היום הזה זה כך. העם היושב בציון. למה הוא יושב בציון? אתם לא נורמלים? תיסעו לאמריקה. כמה יש יורדים באמריקה? מיליון. תיסעו לאמריקה. לא. הוא מאוהב פה. תשאל אותו למה. לא יודע למה. זה רגשי. יש כזה קומיקס. רואים בחור בכיתה י"ב. מה אכפת לי מהארץ הזאת? מה אכפת לי? זה שום דבר. אז למה אתה פה? מה אני פה? מה אני פה? ההורים שלי. תמונה שנייה, הוא בצבא, קצין. מה אתה אומר על הארץ הזאת? מה אכפת לי מהמדינה הזאת? למה אתה קצין? מה אני אעשה? מה אני אעריק? תמונה שלישית. הוא אחרי הצבא מטייל בעולם. מה אתה עושה? מטייל. מה אכפת לי מהמדינה הזאת? מה אני אעשה? תמונה רביעית, הוא בתל אביב עובד, מה אתה עושה פה? אני עובד, מה אכפת לי מהמדינה הזאת? אבל הוא פה! הוא אומר שלא אכפת לו, אז למה אתה פה? למה לא נשארת שם? זה רגש עמוק.
קושר אותו, שהוא לא יודע להסביר. היו אלה שבאו מרוסיה, היו סוציאליסטים. ציוניסטים סוציאליסטים. ברל בורוך. אבל זה סתירה, סוציאליזם וציוניזם. למה? כי ציוניזם, ציונות, זה לאומי. וסוציאליזם זה בינלאומי. פועלים של כל העולם התאחדו. הלאומיות לפי הסוציאליזם היא אם כל חטאת. מלחמות בין עמים ועשירים מכל המדינות מתעשרים המלחמה. אלא צריך כל העולם כולו. אבל והיהודים הם דווקא לא לאומיים, הם מפוזרים בכל העולם. אז זה מתקדם. אז אם אתה עושה ציונות, אתה נסוג לעומת החזון הסוציאליסטי. כי אתה עובר מבינלאומיות ללאומיות. אז זה הפך הסוציאליסטי. אז זה יש מה שנקרא הניתוח הכפול של ברל בורוכוב. שאחד מהוגי הסוציאליסטים הציונים, קראו לזה פועלי ציון בעברית, במקום ציוניסטים סוציאליסטים, פועלי ציון, הוא אמר. צריך לעבור מן הנציונליזם לאינטרנציונליזם. במה דברים אמורים? ומי שכבר בנציונליזם עובר על האינטרנציונליזם. אבל יהודים שאין להם נציונליזם אלא אינטרנציונליזם, הם צריכים קודם לחזור לנציונליזם ואחר כך יעברו לאינטרנציונליזם. הבנתם? אני מקווה שלא, כי אין הרבה פה, זה סתם פלפול. הוא מאוהב בארץ ישראל וגמרנו, מה הגיע זה מחפש איזה פלפול סוציאליסטי כדי לעשות. מאוהבים בארץ הזאת, ארץ מולדת, זה הכל, רגש עצום. מאוהבים בארץ, מאוהבים בעם, מאוהבים בצבא, מאוהבים. אם תשאל אותו למה, הוא לא יודע להסביר. קצת הוא יודע להסביר, כי זה ארצנו. אז מה? גם אנגלי, אין לו פרנסה, עובר לאמריקה. עירים, נכון, עירים. לא היה מה לאכול באירלנד. תפוחי האדמה נרקבו, מתו מרעב, מיליון עירים. אז יש המון עירים באמריקה, גם באמריקה. זה אותה שפה. מה אכפת לו? כמעט אותה שפה. פעם אמרתי לרב מרדכי ציון פתגם באנגלית. Don't touch. Don't touch my tomatoes. הוא אומר, מה זה tomatoes? עגבניה? לא, tomatoes. באנגלית זה tomatoes, באמריקאית זה tomatoes. האמריקאים צודקים, כי A באנגלית זה A, צריך לומר tomatoes. למה האנגלים אומרים tomatoes? כי זה בא מהשפות הלטיניות וכו'. אז הוא... הוא לא הבין, כי זה מבטא אנגלי, הקיצור. אז מה עוברים ממדינה למדינה? מה קרה? מה קרה? מה, האנגלים הם לא בני אדם? צרפתים לא בני אדם? לא, מאוהבים, מאוהבים. מאוהבים בארץ. מאוהבים בצהל. מורעלים על צהל. העם היושב יצור. כל שנה המוטיבציה עולה כל שנה, גם בסדיר, גם במילואים. צה"ל זה הצבא היחיד בעולם שמי שמחזיק אותו ומי שלוחם במלחמות זה המילואים.
זקן, בין 20 עד 60, הולך למילואים, יש לו יבלות ברגליים, יש לו כאב בברכיים, יש לו כאב בטן, כל בוקר אוכל 40 תרופות, הולך ככה ככה, והוא לוחם והוא מנצח. המילואים לי כזה, גם הסדיר כמובן. יש שיר של להקת חיל הים, כל העם במילואים, רק בישראל. יש שיר כזה, הוא מאוהב. זה הרגע שלו. אז אם אתה רוצה להרוס את כל ההתיישבות ביהודה ושומרון, זה קל מאוד. תגיד רק פעם אחת לחייל נאצי, הרסת את כל ההתנחלויות. ואם אתה לא תגיד נאצי, הם ישלחו פרובוקטורים שיגידו לו נאצי. יחשבו שאתה אמר. אנשים חיים על הירח, לא מבינים. גם אם היית שונא את צה"ל, לא היה צריך לומר מילה כזאת, או לדחוף חייל. פעם. באו, סיפרו לרב סודה. עשינו ניסוי התנחלות, זה. פתאום הוא אומר, הרמתם יד על חייל? אני שואל, הרמתם יד על חייל? התחמקו, הרמתם יד על חייל? כן. אז הכל נפסק, הכל, אם הרמתם יד על חייל. בסוף אמרו לו, נעשה יותר, סליחה, סליחה. טוב, אפשר נמשיך. מטורפים. אז זה לא רק מטורפים, מי שמרים יד על חייל. הוא גם לא מבין. שבזה הוא הורס את הכל, כי העם אוהב את הצבא. אז הוא אוהב מי שאוהב את הצבא, הוא שונא מי ששונא את הצבא. זאת אומרת, גם אם היית שונא את הצבא, פחות תלמד תיאטרון, כאילו אתה אוהב, אבל האמת שוודאי צריך לאהוב את הצבא. אז זה הרגש הלאומי. הארץ הזאת היא כל כך יפה. אגב, זה נכון. זו הארץ הכי יפה בעולם. בדקתי פעמיים. אין יפה כמו פה. זה מזג אוויר הכי טוב שבעולם. יש הרצות, דיבר קר, קר, מינוס 50 מעלות, שהרצות חם, חם. פה ספר הכוזרי, האקלימים המזמוזגים. הפירות, ט"ו בשבט, הכי טובים שבעולם. מה? אתה לא מבין מטורקיה בתור מחווה, אבל הפירות בארץ, אני פירות בחוץ לארץ, באמריקה, אני אוכל. כל הפירות טעם קרטון. נו, אז הוא מודה, באשמה. כולם אותו טעם, טעם קרטון. אני לא יודע מה זה. ופה, הקץ המגולה, זה הארץ הכי יפה, הכי טובה, הכי נחמדה. אבל מה שאנשים מאוהבים, גם מאוהבים בנוף ובכל, ובעם ובארץ, רגש לאומי עצום. ולימוד תורה, אמונה, הכרות, זה צריך להיות שכלי. אתם תקשיבו לשירים של הראשוני החלוצים. זה שירים של רגש. מהשירים האלה ינקו. טוב, הבנו מה זה רגש. מה? מה? זה לא בסדר, אבל ככה הוא. לא מוצא חן בעיניך. לך לגור בירה. לא, אבל הוא אוהב, אבל הוא לא מבין, לא נורא. אתה אוהב את אשתך? כן. למה? לא יודע למה, למה. אני אוהב. אתה אוהב יטריות? כן. למה? תראי, אתה רוצה לתת לי לאכול או לקלקל את כל הארוחה.
אני אוהב אטריות, זה הכל, נו, מה, מה אתה רוצה ממני? ואני אוהב את אשתי, ואני אוהב את ילדיי. למה אתה אוהב את ילדיך? הילדים של השכן הם יותר טובים. אתה רוצה שאני אירוקן עליך מחסנים? לא, אז תעזוב אותי. אבל הרגש הזה הוא רגש אמיתי, הוא רגש עמוק, הוא רגש פנימי, הוא לא סתם. לכן, ודאי האידאל העליון הוא לא כזה. אנחנו לא חיים באידאל העליון. אנחנו חיים איפה שאנחנו חיים. ומי שהקים את המדינה ומסר את הנפש, זה מתוך רגש. לא מוצא חן בעיניך, לך למדינה אחרת. כי ככה היא הוקמה. וכשרצו להסביר בשכל, הסתבכו כמו בפלפול הזה של הניתוח הכפול של ברל בורוכוב של פועלי ציון. מה, מה זה כל הפלפול הזה? כי הוא איש שכל. אז הוא צריך להסביר. למה להסביר? הרגש הלאומי, ודעת אלוקית, שלפעמים בחליפת מצבים האפשרי, לפעמים זה מתחלף, זה לא טוב. למה? נמצאים גם תחתונים למעלה ועליונים למטה בתור דעה לאומית ורגש אלוקי. זה לא טוב. זה גמרא ידועה, תחתונים למעלה ולמעלה, מסכים מאוד עמודה. אחד מת, אחרי שהוא מת, הוא סיפר מהורה למעלה, עליונים למעלה, תחתונים למטה. אנשים פה חשובים, שם הם שום דבר, אנשים פה שום דבר, שם הם חשובים. אז יש רגש לאומי, רגש אלוקי ודעה לאומית, שזה שתי קטסטרופות. רגש אלוקי, ככה אי אפשר לעבוד את השם עם רגש אלוקי. בוא לתפילה. לא, היום אני לא מרגיש. לא באמת. לא ודאי. היום אני לא מרגיש את אלוהים. ואתמול הרגשת אלוהים? כן, מתי? 5 דקות. איך? ניגנו שיר עם גיטרה. משיח, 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 איי, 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 איי. אז הרגשתי אלוהים. אבל זה לא בגלל המילים, זה בגלל המנגינה. פרופלו, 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 איי, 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 איי. נכון? גם זה הרגש אלוקי. אי אפשר לבנות על זה. אני מרגיש, אני לא מרגיש. אחד אמר לי, אצלנו במכינה, בין קבלת שבת לתפילת ערבית, שמים כל הכיסאות שולחנות בצד, שמים מזרונים על הרצפה, ועוסקים בניתורים, כולל הרמים, התלמידים, וזה מאוד מחבר לתפילה. אז מה אתה שואל אותי? האם מותר לעשות את זה בבית כנסת? אמרתי, תשאל כל השאלות שלך למישהו אחר. זה הבעיה אם היא בית הכנסת, לא בית הכנסת. אבל ככה הוא מתחבר לתפילה. על ידי ניתורים על מזרונים. הבנתם מה זה רגש אלוקי? זה לא רגש אלוקי, זה רגש מזרוני. מה זה? ודאי שיש גם מרכיב של רגש. ראינו, קראנו באורות הקודש בסוף. אבל בעיקר זה דעת. מאמר דעת אלוקים. ולעומת זה, דעה לאומית. הוא רוצה להכניס את הלאומיות במיטת סדום של הרגש, של השכל. כמו פועלי ציון, או כמו היום, איך קוראים לזה? מדינת כל אזרחיה. זה שכלי, לא? למה לא כל אזרחיה? הרי יש פה גויים, מה? מה, הם לא בני אדם? הם בני אדם. אז זה יהיה מדינת כל אזרחיה.
והם צריכים להסתדר יחד. איך הסתדרו יחד? על ידי בית משפט, בג"ץ, מסתדר שאנשים יסתדרו יחד. מדינת כל אזרחיה, שהיא מבוססת על ידי הבג"ץ. זה מה שמדברים היום. ואתה חושב שעל זה החייל ימסור את הנפש? על מדינת כל אזרחיה מבוססת בג"ץ? מזל שהחייל לא מאמין לקושטויות האלה. וגם הקצין בשטח לא מאמין בשטויות האלה. הקצון הגבוה אין לו ברירה לומר את השטויות האלה. אחרת, כשהוא ירצה לעבור לפוליטיקה או משהו, הוא לא יוכל. וזה שטויות. זה יבש. גם את הרצל, הרצל יש דברים יבשים. הרב קוק אומר, רקק הלאומיות היבשה של דוקטור הרצל. רקק. רקק זה כזה שלולית עם הרבה בוץ ומעטמן. רקק הלאומיות היבשה של דוקטור הרצל. זה לא מבטל את הזכויות העצומות של הרצל, שרים את הדגל הלאומי. אבל אם היה רק הרצל, דברים לא היו זזים. היו עוד כוחות שהצטרפו. אז, כן. מה זה בין דבקות לרגש? מה ההבדל בין הרגש לדבקות? מה ההגדרה של דבקות בשם? מהו רחום? עבדה רחום. מהו חנון? עבדה חנון. ודבקת בו. איך אפשר לדבק בו? הרי יש אוכלו, אלא צריך לדבק במידותיו. למשל, יש חולה, ואתה יושב על ידו 4 שעות ומשתגע לגמרי, זה דבקות בשם. אבל רגשית על הפנים. אתה שוכב מערב 10 שעות, זה איך קוראים לזה? בסה. אבל זה דבקות בשם, כי אתה מציל את עם ישראל. אמרו לי, יצאת בזול, היום שוכבים מערב 3 ימים, אתה רק 10 שעות, בטלן. הוא מתרגש? הוא לא מתרגש. אבל זה דביקות בשם. אבל יש כמה גדרים של דביקות בשם. יש דביקות בשם, דביקות במידותיו. יש דביקות בשם, דביקות בתלמידי חכמים. אבל יש גם דביקות בשם, להתענג על השם, מסילת ישרים. והוא חוזר על זה בפרק י"ח על החסידות. שזה צמאון לשם, התלהבות בשם. זה נכון. אבל הוא מגיע לזה לא בדילול, אלא על ידי תיקון המעשים, לא לעשות עבירות, לעשות מצוות, מידות טובות, לאט לאט הוא מגיע, להתענג על השם. המטרה זה להתענג על השם בעולם הבא, בעולם הזה, למצוות, לפרוסדור. ואחר כך, מי שמגיע למידת החסידות, הוא כבר מתענג פה על השם. אבל זה מידת החסידות. זה לא אנשים פשוטים. זה הרב קוק, הוא מתענג על השם. זה לא אנשים פשוטים. אנחנו לא תמיד מתענגים על השם. יש שמחה של מצווה, זה משהו אחר. זה סיפוק, עשיתי מצווה. ישבתי על יד החולה 4 שעות. יש לי סיפוק, אני שמח. שכבתי מערב, אני שמח. אבל לא שיש לי דביקות במערב, או דביקות בבית החולים. יש שם מחלה מדבקת, אז זה משהו אחר. לא, אז זה מדרגה גבוהה. זה גם הנציב, שוט משיב דבר. חלק א', תשובה מ"ד, תשובה ארוכה מפורסמת. יש אהבת השם של כל אחד,
יש אהבת השם של יחידים, אהבת השם של כל אחד בחלבך, נגד יצר הרע, יצר טוב, כל נפשך, נותן נפשך, כל מודיך, אמונך. יש אהבת השם של יחידים, מה שנקרא בגרמנית ויידיש ליב לוב. זה ההתלהבות, זה האהבה, אבל זה רק יחידים, וזה אחרי השלב הראשון. אם לא, זה סתם הזיה נוצרית. הנוצרים בנו שיטה שלמה איך לחוות חוויה של אהבת האל בלי מצוות, בלי ולעשות עבירות וכו'. זה טכניקה מאוד מאוד מחוכמת מאוד. ואז יהודים גם רוצים לעשות את זה. אפילו ראיתי שכתוב על האוטובוס, על האוטו, הקדוש ברוך הוא, אנחנו אוהבים אותך. זה פתגם נוצרי. Oh Jesus, I love you. מה, זה לא צריך, לא צריך לאהוב את השם. מדי צריך לאהוב את השם, אוכל לבחון נפשך ובכל מודיך. אבל מי שכותב את זה על האוטו, הוא לא מתכוון לזה. הוא מתכוון שיש לו חוויה. הוא כבר כתבו הרבנים. הקדוש ברוך הוא, I love you. השאלה אם הקדוש ברוך הוא, he also loves you. אם הוא אוהב אותך. איך אתה מתנהג, אתה חושב אוהב אותך? גם אני יש לי אשתו. אני אוהב את אשתי. מה זה אוהב את אשתי? הוא רוצה שהיא תהיה שלו. הוא אוכל אותה. יש אהבה. הוא מתמסר לאשתו. הוא אוכל אותה. או שנותן את עצמו. יש שמות מלועזית ששכחתי. אמור אובלטיבוס, אהבה שאדם נותן את עצמו. אמור קפטטיבוס, אהבה שאדם שווה את השם. הוא רוצה שיש לו. אמור קפטטיבוס, אמור אובלטיבוס. ואנחנו אומרים אמור, ואהבת לרעך כמותוס. אהבה, בסדר. שניהם אוהבים אחד את השני. לא שאחד אוכל את השני, ולא שאני אומר לשני תאכל אותי. אף אחד לא אוכל אף אחד. וכן, נחזור לכאן. אז יש רגש אלוקי. אלה הדברים מטלטלים על פי הרגש. כמו במה שנקרא, העידן החדש, New Age, רגשות מטלטלים לכל הכיוונים, קצת יהדות, אפשר גם קצת בודיזם, בודיזם מעניין, ויש דעת דיאלוגית, זה משהו בנוי היטב. לא נכון, זה לא מדינת כל אזרחיה, זה מדינה שלנו. ומה עם הגויים? הגויים פה. הם מיעוטים. ואם הם יהיו הרבה, נדאג שלא יהיו הרבה. זה לא שכלי, אני שואל אותך. זה מדינה שלי, זה ארץ שלי. זה לא מדינה של ערבים ולא שלי, לא יודע מי. היא מדינה שלי, נקודה. בואו נהיה הגיוניים. לך יש אישה, לי אין אישה. אז אתה שישה ימים, אני יום אחד. אתה רוצה שירוקן את המחסנית עליך? אתה מטורף? אבל בואו נהיה הגיוניים. ממילא אתה נוסע יום אחד לעבודה. אתה לא בבית. אז היא תהיה שלי.
חבר'ה, למה אתם צריכים כל ארץ ישראל? יאללה, תנו לערבים יהודה ושומרון וגמרנו. גמרנו, מה, יאללה. מה פתאום? יאללה, נו, תן את אשתך יום אחד בשבוע לשכן. למה? ככה. אני לא צריך להסביר לך. אם אני אסביר לך למה אני לא יכול לתת לך את אשתי יום אחד בשבוע, זה יהיה העלבון הכי גדול שהיא תספוג. דבר כזה צריך להסביר. דבר כזה מרגישים. למה אתה לא רוצה לתת חלק מארץ ישראל? כי זה שלי. תסביר לי מה זה שלי. לך, לך. אם אדם הוא חולה, אתה מסביר. למה זה שלנו? למה לא של הערבים? מה נעשה? משל, מה הדבר דומה? אתה בא להרצאה? למה ההרצאה? למה לא להתאבד? לא, תודה רבה. מה, אתה רוצה להתאבד? חלילה. אז בוא להרצאה לדעת למה לא להתאבד. אני לא צריך להחזר לדמיינים. רגע, אתה רוצה להתאבד? ודאי לא, למה? לא יודע למה, מה למה, למה? לא רוצה להתאבד. אז ככה אתה חי, בלי לדעת למה. ככה, זורם. זה חיסרון. אתה צריך לדעת למה, לך, לך. אדם, יש לו בעיה נפשית קשה, הוא רוצה להתאבד. אז ההרצאה הזאת מצילה החיים. אבל אדם נורמלי הוא צריך הסברים, למה? זה באורות התורה. למה ללמוד תורה? מה זה למה ללמוד תורה? התורה זה חיים. תסביר שהתורה היא חיים. ביטול תורה. זה התורה, זה החיים שלי, נו. אני לא צריך הסברים. אז מה? אז זה מתהפך, כמו היום, שעניינים אלוקים עליונים, אני מרגיש, לא מרגיש, כן מרגיש, לא מרגיש. ואז זה מביא אנדרלומוסיה שאי אפשר לתאר. עניינים הלאומיים, הם נעשו שכליים, שכליים יבישים. אז זה גם מביא קטסטרופה. מה זה מדינת כל אזרחיה? הם מטורפים. מה, אתה לא מרגיש שזה לא נורמלי? זה מדינת כל אזרחיה. אבל גם אנגליה זה מדינת כל אזרחיה. אז נסע לאנגליה, תעזוב אותי פה. פה זה לא מדינת כל אזרחיה. זה מדינת ישראל, נקודה. אולי צריך לשנות את השם. מדינת ישרה קו ישמעאל. כי יש פה ערבים, לא יודע כמה יש, 15%. אז מדינת ישראל, ישמעאל, נכון? לא יודע איך קוראים לזה עדיין מדינת ישראל. צריך לשלח לי את השם. אולי מדינת כנען, אולי מדינת פלסטין. מטורפים. פה יש, אז הנס הוא שהעם היושב בציון לא מאמין לשטויות האלה של מדינת כל אזרחיה. זה מיעוט קטן, אבל יש לו הרבה כסף. אז הוא מצליח לקדם דברים. העם היושב בציון, אני יודע שזה לא מדינת כל אזרחיה, אלא זה מדינה שלנו, נקודה. טוב, הסברנו מספיק מה זה רגש, מה זה שכל. עד כאן היום. במדינת ישראל.